ערב טוב. בואו נראה שהצטרפו אליי עוד בנות כאן, שנצליח לכתוב גם. בואו נראה. היי. ערב טוב, איזה כיף שאתם כאן. כותבת לכם רק את ההודעה. רגע, לא מצליחה לכתוב אותה. מה שלומכם? איך עבר היום? מקווה שאתן בטוחות. שומרות. הנה, אני מעלה לכם. עושה לזה פין. הנה, היי. אוקיי. אז היי, אמרתי שאני אעלה פה כמה שאני יכולה, ואני יכולה. מחר אני פותחת את הקבוצה, שומרות הרגל בחירום, כי מהבוקר כל מה שאני עושה זה רק עונה למטופלות שלי ובקהילה, על מה אנחנו עושות עכשיו בחירום. במלחמה נקרא לזה. האמת, אני משתפת אתכם שרק אתמול בערב שהקלטתי את הלייב הראשון, התאפסתי על עצמי קצת, הייתי צריכה רגע לנשום, ברחנו בחמישי בערב, נראה לי סיפרתי את זה, אבל אספר עוד פעם. ברחתי בחמישי בערב עם הילדים ועדי, מה זה ברחתי? נמלטתי על חיי, כי חשבתי שהולכים עוד שנייה ליפול אלינו טילים, זה לא קרה, ספוילר, למושב. אז הגעתי למושב, ונחשו מה, לגור עם ההורים בגיל 44, זה סוג של סיר לחץ, בטח שיש גם מלחמה, וסבא וסבתא ליד, והכל ממש כאילו, היה לי ממש קשה להתאפס, לחזור על עצמי, לאסוף את עצמי, לזכור שאני פתאום אימא לילדים שצריכים אותי, ולא הבת של, אפילו שאני איתם. והבנתי שמה שחסר לרובנו כאן זה בעצם השגרה, ההרגלים שאנחנו כל הזמן מדברות עליהם, גם פה, גם בקהילה, גם עם מטופלות שלי, מה שאני כל הזמן אומרת לכם, שהרגלים זה הבסיס, ברגע שיש אותם אז נורא קל לא לסתות, קל לשמור, קל לרדת במשקל אם צריך, אז ההרגלים האלה כאילו עפו לנו מהחלון, כי וואלה, חתיכת שינוי ממלחמה שהיא כבר הרגל, למלחמה הרבה יותר מפחידה, בעיניי לפחות, כי פתאום טילים על ישראל. את הקישור לקבוצה, זה יתחיל מחר בבוקר, עם המון הנחיות שלי לאיך לעשות את זה, איך לחזור באיזי לשגרה, איך בעצם לצלוח את הימים האלה שהם מאוד קשים. עדי טוען שמחר כבר יחתמו על הסכם שלום, לא נראה לי, אבל אני אומרת גם אם כן, לחזור לשגרה ולשמור על ההרגלים, דווקא בתקופה הזאת, זה הדבר הכי מאתגר שיש, ואם יש דרך לעשות את זה איתי ועם עוד המון בנות, אבל אם לא, זה המעט שאני יכולה לעשות בשביל הקהילה שלי ועם הקהילה שלי, זה יעזור לכן, אני יודעת, ואני מקווה שזה גם יעזור לי, הנתינה הזאת והמקום הזה של לחזור להיות דיאטנית ולחזור להיות מנחה. כי באמת שהיו כמה ימים שאני מודה שאפילו אני שרגילה להכל, והשגרה זה חלק מהיום יום שלי, אני לא סתם מטיפה על זה, זה באמת איך שאני חיה את חיי, פספסתי ובגדול ממש לא מצאתי את עצמי. אז אתמול בערב התאפסתי על עצמי, החלטתי שאנחנו עושות את זה, יש כבר יותר מ-50 בנות בקבוצה, לפי דעתי זה הולך עוד לגדול, כל מה שאתם צריכות לעשות זה להגיב שומרות, נשלח לכם את כל הפרטים, תירשמו, מחר בבוקר יעלה כבר הסרטון הראשון, ואם יש לכם שאלות על מה עושים, אפילו לא מה שקשור לקבוצה שתיפתח מחר, משהו שקרה היום, שקרה במהלך הימים האחרונים, שאתם צריכות לדבר עליו, או יש לכם שאלה שקשורה לתזונה, פעילות גופנית, אורח חיים בריא, הרגלים, אז זה הזמן שלכם לשאול, כי אני פה בלייב, ואני יכולה לענות לכם, ואני ממש אשמח לעשות את זה. אוקיי? משהו שאני אשתף אתכם שכן עלה אצלי בקהילה היום, ואני אדבר איתו עליו גם בקבוצה, אבל גם פה איתכם כרגע, זה התזוזה. שהרבה מאוד מאיתנו מרגישות שהן לא זזות מספיק, שאם הצלחנו לזוז והמד צעדים שלנו באמת עזר לנו לשים לב איפה אנחנו ולהתאפס עד עכשיו, אז פתאום יש ימים כאלה שגם אנחנו רוצות להיות ליד מרחב מוגן, אין לנו כוח, אין יותר מדי סבלנות, ואנחנו מוצאות שמפתאום בנות שהיו הולכות 11,000 צעדים, פתאום הולכות 3,000 צעדים, אני 3,400 צעדים. אתם יודעות שזה לא טיפוסי לי. אז הקבוצה שומרות את כותבת, ואת ישר תקבלי את כל הפרטים אלייך. אז מה שהמלצתי עכשיו בקהילה, ואני אשתף אתכם גם, זה לנשנש צעדים במהלך היום. זה אומר, או לשים שעון כל שעה וחצי לקום, לעשות סיבוב מסביב לבלוק, ליד מרחב מוגן, שתהיו בטוחות ולא תרגישו שאתם יוצאות לגמרי מאזור הנוחות שלכם. לעלות לרדת מדרגות, אם יש לכם בבית מצוין, אם יש לכם בבניין כמה קומות, אחלה, תעלו, תרדו, גם זה אחלה כושר וגם מלא צעדים.
אם אתם יכולות לעשות כביסה, לקפל אותה בחדר אחד, להתחיל לפזר אותה בין החדרים, כל פעם חדר אחד, פחות יעילות, יותר צעדים. אוקיי? אז אם אני לוקחת 2 פריטים שמה בארון, חוזרת לוקחת שוב 2 פריטים שמה בארון, מבזבזת יותר צעדים, שיחות טלפון, אתם בטוח מדברות עם המשפחה שלכם עכשיו. בצעידה, תוך כדי צעידה, היי, אמא, מה קורה? מסתובבת מסביב לשולחן אוכל, זה לא משנה כמה הדירה שלכם קטנה, נגלה לכם סיבוב. עם האינטרנט במושב, הנה, לי זה גם נתקע לשנייה. אז אני חוזרת, פעילות גופנית ותזוזה, זה לא חייב להיות עכשיו צעדים, אתם יכולות גם לעשות כמה תרגילי יוגה, כמה אסנות, לפתוח יוטיוב ולעשות איזה משהו קצת יותר אקטיבי, לרקוד עם הילדים, לרקוד עם הבן זוג, רומנטי גם, כשהילדים נרדמים עד שתהיה הזקה, אולי לא תהיה הזקה היום, אי אפשר לדעת. קיצור, אני חושבת שככל שתזוזו יותר, תרגישו יותר טוב. סופר אפקטיבי, הנה זה חזר, אז 5 ימים זה הולך להיות סופר אפקטיבי, ב5 שקלים, דמי רצינות, לא מעבר לזה, כי אני רוצה שאתם באמת תשתתפו ותעשו, ותפיקו מזה את המקסימום, לא בא לי להיות שם לבד עם עצמי לדבר, או רק עם הבנות מהקהילה, אני מדברת איתם גם ככה בקהילה, אז אני פותחת את זה לכולם, זה טעימה מהשיטה שלי, זו הדרך שלכם לייצר הרגלים גם כשיש כאוס מסביב, לאסוף את עצמכם, ובעיקר לשים את עצמכם של במבה או ביסלי או whatever, פחות אכילה רגשית, יותר פוקוס על עצמי, לי זה עוזר, אני בטוחה שגם לכם זה יעזור, ומחר בקבוצה, שומרות הרגל בחירום, הולכים להיות עוד מלא הנחיות, שיעזרו לכם באמת לעבור את התקופה הזאת, לפחות 5 ימים האלה, אני מקווה שתיקחו את זה גם אחרי זה איתכם, לעבור את התקופה הזאת קצת יותר בקלות, קצת יותר בכיף, קצת יותר ממוקדות בעצמכם, ובעיקר כשנסיים אותה, שלא תצטרכו לעשות סופר מאמץ כדי לחזור לעצמכם, שפשוט זה יהיה בקלות, ושכל הדבר הזה, יכול להיות שבאמת הטילים מאיראן, למה? אין טילים מאיראן עכשיו, אין אזעקות, אל תפחידו אותי, שאחרי זה לא נתפוס את עצמנו ונגיד וואי, מה עשיתי? כי בואו, מתקשרות אליי בנות שאומרות לי בשנה וחצי האחרונות, עליתי 10 קילו, עליתי 15 קילו, לא הצלחתי לשמור, לא הייתי בפוקוס. וזה לא אשמתם, זה ברור שזה המצב כרגע, אבל אם אני יכולה קצת לעזור לכם למנוע את זה, או למנוע את המשך הטיפוס, זו המשימה שלי כרגע. זה יעזור לי ויעזור לכם. מחר בבוקר, אוקיי, עד 6 יש להירשם, מחר בבוקר יעלה כבר הסרטון הראשון, יהיו שם הנחיות, כל ערב אני אעשה שאלות תשובות, אז זה הולך להיות גם מאוד אפקטיבי, הלייבים כאן ימשיכו, אבל שם יהיה עיקר האקשן. תגיבי שומרת, אם את רוצה להצטרף, כל הפרטים יישלחו אלייך ממש עכשיו, ואם לא הספקת ואת רק רואה את הלייב הזה אחרי זה, אז פיד אחד למטה, אם תגיבי שומרת, אז תקבלי גם את הפרטים. מאחלת לנו לילה טוב, שקט, בעיקר לילה שקט, שלא יקרה שום דבר רע בלילה, נקום מחר בבוקר לשקט ואולי גם להסכמי שלום, מי יודע. אני לא כזו אופטימית כמו עדי, אבל אולי. הלייבים פה נתקיים כל שנייה. בקבוצה זה יהיה פשוט סרטונים שישלחו אליכם, אני מצטערת, אני במושב ולא בבית, למרות שיש להם כאן אינטרנט מהיר, אני לא יודעת למה זה קורה, אני מצטערת. לילה טוב, עוד שאלה לפני שאני סוגרת את זה? לא. אז שיהיה לכם לילה טוב ושקט. אני אהיה פה גם מחר עם עוד לייב ועוד סרטונים, ויעלה מחר מתכון סופר שווה. דל פחמימות, חלבוני, כזה שיהיה לכם כיף לנשנש, למקרה שפתאום כן תהיה לכם אכילה רגשית. זהו, נתראה מחר. לילה טוב.